אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, בריאות עליכם. מדברות על בריאות הוליסטית, יופי, סופר אייג'ינג ועוד. בהגשת טליה עמית ומאיה סיפרסקי. ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, לצפייה באתר, בפייסבוק וביישומון. ברוכים הבאים לתוכנית השלישית של בריאות עליכם, ברדיו החברתי הראשון. אהלן, מאיה. שלום, טליה. וואי, זה כיף פה. היום, יום שישי, 9 בפברואר 2024, מזג אוויר בחוץ, שמשי ונעים, ואנחנו ממש שמחות להיות פה ולדבר על אורח חיים בריא, בריאות הוליסטית, שמסתכלת על הבריאות הפיזית שלנו, גם הנפשית וגם הגוף ונפש. בתוכנית שלנו אנחנו נדבר על בריאות טבעית, גישות טבעיות ליופי, ועוד הרבה דברים. סופר אייג'ינג. כן, ושוב, אנחנו טליה ומאיה, נטורופטיות והרבליסטיות, ואנחנו גם מאבחנות ומטפלות באמצעות תזונה, צמחי מרפא, אירדיאולוגיה ועוד הרבה דברים אחרים. זהו, מאיה, את רוצות ככה להוסיף משהו על עצמנו, או שאנחנו מתחילות בתוכנית? אנחנו תכף נספר על משהו חדש וטוב שאנחנו עושות ביחד. כן, כן, יאללה, בואי גלי למאזינים שלנו. כל כך כיף לנו ביחד, שהתחלנו לפתח דברים. לאחרונה גם השקנו תוכנית ייחודית ומעולה של ירידה במשקל. נכון. התוכנית שלנו, אנחנו חשבנו עליה, חשוב היטב, והרכבנו אותה מבעצם 3 יסודות. גם ללמד אנשים אורח חיים בריא, גם לעשות ניקוי רעלים וניקוז לימפטי. יש לנו חליפת עיסוי מיוחדת לצורך העניין. והמסת שומן עם מכשיר אולטרסאונד, שהוא מהמשוכללים בשוק, נכון. מכשיר רובוטי כזה, שאנחנו עובדים איתו עדיין ביד, והוא בעצם עוזר לטפל באזורים עם מצבורי שומן וצלולית, אנשים בעצם יודעים שיש להם צלולית, ולמיצוק וחיטוב של הגוף, כולל צוואר ופנים, שזה משהו שלא כל המכשירים עושים. אז מי שרוצה לעשות תהליכי ירידה במשקל, בליווי 2 נטורופטיות והרבליסטיות, מוזמן לפנות אלינו בכל האמצעים שבעצם אנחנו נציג כאן ובקבוצת הפייסבוק שלנו. וחשוב לנו לציין, טליה, שכל העצות שתשמעו כאן, כל העצות כל מה שאנחנו רואים כאן, לא מחליפות ביקור והתייעצות עם רופא. בכל בעיה שיש לכם, פנו לרופא. נכון. אז שנתחיל? טוב, הולכת להיות לנו היום תוכנית מאוד מעניינת. אנחנו הולכות לדבר על אחד הנושאים הכי מדוברים היום, סטרס, ובעברית, מתח. יש פה מישהו שלא חווה מתח, חרדה, פחד. מאיה? לצערי. אני חושבת שלא קיים יצור כזה על פני הארץ שלנו, בטח לא בישראל, ובטח לא בעולם, ובטח לא אחרי 7 באוקטובר. אני חושבת שמאז 7 באוקטובר, אנחנו גם ההגדרת הסטרס השתנתה, כי פתאום, אני יכולה להגיד לך עליי, שאני פתאום התחלתי לחוות מה זה פחד קיומי. תמיד היה סטרס, אוקיי, להספיק לקחת את הילדים, וסטרס פה עם חשבון הבנק, וסטרס עם העבודה ועם הבוס. פה זה פחד קיומי, וזה, זה כבר, הסיפור הוא הרבה יותר מורכב. כן, אני באמת כאילו לא, עד 7 באוקטובר ישנתי, זאת אומרת, מבחינת שינה, הייתה לי שינה טובה, נכנסתי לשינה בקלות, הכל היה בסדר, ומאז פשוט משהו התקלקל שם, וזה סטרס, הסטרס השם, הוא הגורם האשם, קלקל לי את השינה, ובעקבות זה התקלקלו עוד כמה דברים בדרך, כי כשאתה לא ישן טוב, ובעצם אתה לא מתפקד טוב ליום למחרת. אז אנחנו עובדים על זה לתקן, אבל הנזק שהסטרס עושה הוא גדול, והוא בכמה מישורים, וצריך בעצם להגיע לשורש שלו ולתקן אותו. מה אומרים המחקרים, טליה? כן, אנחנו יודעים, בעצם אנחנו לא באות פה לחדש, אני בטוחה שכל המאזינים שלנו יודעים שסטרס לאורך זמן הוא גורם למחלות, לחלשות מערכת החיסון, לעייפות בלוטת האדרנל. גם כל ההפרשה הזו של ההורמונים של הסטרס, הקורטיזול והאדרנלין, שללא הפסקה בעצם,
הוא גורם להפסקה של הפרשת הורמונים חיוניים. ברגע שההורמונים האלה מופרשים, הורמונים אחרים לא מופרשים. ובאופן הזה אנחנו מזדקנים מהר יותר, נעשים יותר חולים, גם שימו לב, מאזינים יקרים, ברגע שאתם בתקופה של סטרס, בתקופה פחות טובה בחיים, אתם נוטים יותר להיות חולים, וזה לא סתם, המערכת החיסונית שלנו לא עובדת טוב, בגלל כל ההורמונים הפחות טובים שמופרשים. אבל חשוב לנו גם לציין, שאנחנו כן צריכים מידה מסוימת של סטרס. כי סטרס הוא כן אמור לסייע לנו להיות פעילים, לעשות דברים, לחיות חיים מלאי תשוקה, לקדם את עצמנו. וגם להציל אותנו בשעת סכנה. בעצם הסטרס מפעיל איזושהי סוג של פעילות שיכולה להציל חיים. יש לנו כוחות אנחנו בסטרס, ואנחנו לא יודעים שיש לנו אותם. אנחנו פתאום מסוגלים להזיז דברים, להרים דברים, זה פשוט מדהים. צריכים לברוח מהאריה. צריכים לברוח מהאריה, בדיוק, מהאריה שבא לטרוף אותנו. אבל אין אריה היום, אנחנו בעידן המודרני כבר אין אריות שרודפים אחרינו, אז מה בעצם רודף אחרינו? למה סטרס הופך להיות חלק מהיום-יום? למה הוא מלווה אותנו? פה מתחילה הבעיה. אז היום אנחנו נדבר על דרכים טבעיות להפחתת הסטרס. אי אפשר להפסיק אותו לחלוטין, כי כמו שאמרנו, הוא טבעי. צריך ללמוד לאזן אותו, להפחית אותו. אנחנו ניתן כלים שימושיים שכל אחת ואחד מכם יכולים לעשות כדי להוריד את מפלס החרדה והמתח. ואנחנו נארח כאן היום איתנו את מירב יובל, מהמרכז לנשימה מעגלית ריברסינג. מירב בעצם תלמד אותנו כיצד בעזרת נשימה נוכל לטפל בחרדות, בדיכאון, בפוסט-טראומה, מצבי לחץ ועוד. אהלן מירב, איזה כיף שאת איתנו. תודה רבה, שמחה שהזמנתם אתכם לכבוד ולזכות גדולה בשבילי, באמת. כן, אני מכירה את מירב בכובע אחר, והנה, הצליח. אנחנו ככה אמרנו כבר מזמן שאנחנו נעשה משהו ביחד, והנה, יאללה, אז בואו נתחיל, מירב. אנחנו נתחיל לדבר על הסטרס. לשם כך התכנסנו. אז אני רוצה בעצם להתחיל את הריפוי הטבעי, שהוא הבסיס לכל המחלות שלנו, וגם לריפוי שלנו התזונה. אנחנו יודעים הרי שלמזון שאנחנו אוכלים, יש השפעה מאוד חשובה על מצב הרוח שלנו. המזון יכול להרגיע את רמות החרדה, אבל גם יכול להעלות אותם. לדוגמה, קפה, אנחנו יודעים. קפה מעלה אדרנלין, הורמון הלחץ, שלכולנו יש אותו בשפע הרי. וברגע שאנחנו שותים קפה, אז יש לנו ממנו קצת יותר. הקפה גם מעלה את רמות הקורטיזול, וזה עלול מאוד להשפיע לרעה על השינה. הרבה פעמים אנחנו לא ישנים טוב, כי שתינו יותר מדי קפה. ואני רק רוצה ככה לומר לך, מאיה, שלגבי הקפה, את אמרת לי, שדיברנו על זה, את אמרת לי שאת לא שותה קפה בבוקר, נכון? אני דוחה אותו. זהו, ובעצם זה כל כך נכון מה שאת עושה, כי כשאנחנו קמים בבוקר, מופרש לנו אוטומטית קורטיזול כדי שנוכל לקום, ואז אנחנו ישר הולכים, הפעולה כזו הולכים אוטומטית, עושים לנו כוס קפה, ובעצם אנחנו עוד יותר מעלים את הקורטיזול, ואז אנחנו במוצפים. אז מה את כן עושה? כי הרי אנחנו ממש זקוקים לשתות משהו. למשל, אני שותה כוס עם מים חמים ולימון, ואחר כך דברים אחרים, אבל מה... ניסיתי את זה, זה לא טעים לי. אבל זה מאוד בריא, את נטורופטית, את צריכה להגיד, לא, אל תשמעו, זה... אני צריכה שזה יהיה לי טעים גם. אוקיי, אין מטופל אצלי שאני לא מכריחה אותו לשתות מים ולימון בבוקר, שאת אומרת לא טעים, טוב. זה לא טעים לי, אני חייבת שיהיה לי טעים בבוקר. אז הפתרון שלי הוא קקאו. כן, אנחנו נדבר גם על קקאו, זה. איזה כיף. מה, קקאו כמו פעם שהיינו ילדים? לא שוקולית חלילה. אוקיי. אוקיי. קקאו אמיתי, אבקת קקאו, אנחנו נסביר בהמשך איך מכינים את המשקה האלים הזה. ואת שותה אחר כך את הקפה? יותר מאוחר, כן, אני נותנת למערכת שלי, אני רוצה שהיא תקום, תתעורר באופן טבעי, שהיא ככה... בקצב שלה, ובסביבות ככה 12 אני אתן לה בוסט.
אוקיי, מעולה. אני עדיין עוד לא שם, אבל כן, אבל גם מאוד חשוב לי לומר דווקא על משהו, על קפה נטול קופאין. אני במיוחד כאלה, כן, תעשה לי קפה נטול קופאין. אז בוא נבין אחת ולתמיד, קפה נטול קופאין, יש בו עדיין קופאין. ויותר מזה, בתהליך שמפחיתים את הקופאין, משתמשים בחומר כימי, ובחומר כימי הזה ידוע כמסרטן. אז אם אתם חושבים שאתם שותים קפה נטול קופאין, ואתם חוסכים את העלאת הקורטיזול, זה לא נכון, ואתם רק מכניסים לגוף שלכם חומרים לא טובים. וכמו שמאיה אמרה, תנסו בבוקר לשתות משקה קקאו, תה צמחים, זה לגבי הקפה. אפשר לעשות את זה בהדרגה, כדי לא לחטוף את כל התסמיני גמילה הזאת מהקפה, כאבי ראש וכאלה, אז פשוט לדחות אותו בהתחלה בשעה, או בחצי שעה. כל שבוע להתקדם קצת, עד שמגיעים לצהריים. לקחתי את זה. אז בתקופה הזו במיוחד, כדאי לצרוך מזונות שמעלים את מצב הרוח. שיבולת שועל, צ'יה, ביצים, בננות, עדשים, סויה, גם מזונות שמרגיעים סטרס, כמו מזונות שבעצם עשירים באומגה 3, סלמון, אגוזי מלך, זירי פשטן, וחשוב גם לצרוך בימים האלה מזונות שמכילים נוגדי חמצון, כדי למנוע נזקים מהסטרס, הוא הרי עושה נזקים, כי הגוף שלנו משתמש בכל הנוטריאנטים שלו וחשוף לנזקים. אז כן, להגביר בירקות ירוקים, כל מה שירוק, פירות יער, קורקום, איכותי אבל, קקאו, כמו שאנחנו שותים בבוקר ונשתה, אגוזים למיניהם, וכמובן מזונות שמכילים מגנזיום, שמקל על סטרס ומאזן את מערכת העצבים, ירקות ירוקים, שוקולד מריר, 90%, כן? לפחות 80%, גרעיני דלת, דגנים מלאים, עלים ירוקים שמכילים חומצה פולית. חומצה פולית מסייעת לתפקוד המולכים העצביים, ותורמת לרגיעה ולהעלאת מצב הרוח, והעלים האלה הירוקים גם עשירים במגנזיום. מערכת העצבים שלנו צריכה מגנזיום. קקאו, גם... מה שדיברנו, כן. כן. בקיצר, קקאו זה סופר פוד, הוא בכל מקום נכנס. הוא גם טעים, הוא גם עשיר בנוטריאנטים ובנוגדי חמצון. נוגד חמצון חזק מאוד, כל הפוליפנולים שלו. והוא לא סתם נקרא משקיע אלים. אז בואי תספרי למאזינים שלנו, איזה קקאו את עושה לך בבוקר. ספרי על... אני פשוט, אני עושה את זה הכי פשוט. במקום קפה, אני שמה אבקת קקאו, נגיד כפית של אבקת קקאו. רק חשוב לצרוך קקאו, רואו קקאו, שהתחינה תהיה, שזה לא עבר חימום, שהפולי קקאו לא עברו איזה חימום וקלייה, וזה ממש קקאו שלקחו פולים, ייבשו אותם ותכנו אותם, כדי לשמור על הערכים התזונתיים. נכון, תשימו לב שעל השקית לא כתוב קוקו, אלא קקאו. באנגלית יש הבדל... קקאו ניבס או משהו כזה. כן, לא קוקו. שזה קוקו, אז זה מכיל עוד כל מיני... הם מוסיפים כל מיני חומרים כמו ממתיקים למיניהם. אז אנחנו רוצים קקאו, לא קוקו. אז אפשר להמתיק קצת עם מייפל. אפשר, כן, כן, אפשר. מייפל, קצת חלב צמחי. כן, אפשר גם לא להמתיק. אפשר לשים קצת קינמון, והקינמון מדמה סוכר, ואז את הטעם המתוק, ואז זה חוסך לנו את הקלוריות האלה. וטעים, כן. את מכינה איזה דייסת שיבולת שועל. כן, אז אני, עוד ככה טיפ להפחתת סטרס מבחינת מזונות, זה שיבולת שועל. יש לה הרבה ויטמינים ומינרלים שמאוד בריאים להרבה מערכות בגוף, ללב, לכולסטרול, זאת אומרת, מנקה את הכולסטרול הרע. הסיבים התזונתיים מאוד בריאים גם. אבל הוא גם מרגיע, יש שם חומצות אמינו, והוא מאוד, השיבולת שועל מאוד מרגיעה, אז מאוד בריא לצרוך שיבולת שועל, והמתכון שאני מאוד אוהבת, והוא מאוד פשוט, זה דייסת שיבולת שועל, ולא צריך לעשות מזה, זה לא כזה מסובך. לוקחים 3 כפות של שיבולת שועל, אפשר לשים אותה בכוס נוזל כלשהו, למשל אני אוהבת לערבב מים וחלב צמחי כלשהו,
ולבשל על האש 2-3 דקות, או לשיר את זה פשוט עם המים הרותחים על השי 2-3 דקות, ואז להוסיף לזה, אם רוצים, להמתיק קצת מייפל, אגוזי מלך, בננה, קינמון, איך שאמרת, רוצים עוד יותר לשפר את הערכים התזונתיים, אז תוסיפו זרעי פשטן טחונים, צ'יה, וזה משביע ובריא, ומוריד חרדה, וגם עוזר לשינה טובה. למשל, אני מאוד אוהבת לאכול את זה בערב, לפני השינה, כי אם אני אוכלת את זה בבוקר, זה פותח לי את התיאבון ככה לכל היום, לי באופן אישי. זה חם, מנחם, ובריא. נשמע מאוד מאוד טעים. כן. ואני מאוד אוהבת. זה סייד שיבולת שועל, בוקר, ערב. אני יכולה לאכול אותה גם בצהריים, אבל זה גם טיפה מעלה במשקל. זה פחמימה, עם כל הכבוד לה. אני אוהבת אותה, האמת היא שאני אוהבת מלוח. אז איך את עושה אותה מלוכה? מלוח. אני פשוט מבשלת אותה כמו שאת אמרת. כן. ומוסיפה לה בצל ירוק, זעתר, קצת גבינה בולגרית מפוררת מלמעלה, כזה לא משהו מסובך. אני אוהבת לשים ברוב חטאי טיפת חמאה, אפשר גם שמן זית. לא, טעים, למה לא? יש איזו גרסה של בריאות טבעית שאומרת, שלמדתי אותה במצפה אלומות, שאומרת שהטעם שאיתו פתחת בבוקר, הוא הטעם יהיה לך אליו קרייבינג לכל היום. לכן, אם אכלת הדבר הראשון שהלשון שלך טעמה בבוקר זה מתוק, אתה תרצה מתוק כל היום. אז אני מעדיפה לפתוח אותו במלוח, כדי שלא יהיה לי את החשק למתוק. אז זה עובד. עליי זה עובד. מדהים. אולי כדאי לנסות. תנסו. מה יש לך להפסיד? זה לגבי השיבולת שועל המהממת הזאת. היא מכילה טריפטופן, ואז בעצם הוא מוליך עצבי ליצירה של הורמונים מרגיעים, דופמין ומלטונין, שאנחנו זקוקים לשינה. אז אפשר לאכול את זה לפני השינה, שזה מעולה. דרך טבעית אחרת, להפחית את הסטרס, היא שיטת הארומתרפיה, וכאן אנחנו מדברים על שיטת טיפול עתיקה, שמבוססת על שמנים אתריים, הם מופקים מכל חלקי הצמח השונים. לכל שמן אתרי, בקבוקון קטן, יש תערובות כימיקליות שונות, בעלות תכונות ריפוי, והשפעתה ניכרת בפן הנפשי, הרוחני, פיזי והמנטלי. החומר, בעצם המולקולות של השמן האתרי, מתעדות וחודרות אל הגוף דרך האף והאור, ונספגות במערכת הדם. משם הן מגיעות לקולטנים של הגוף ומשפיעים בעצם על כל הגוף. יש שמנים מיוחדים שאפשר להשתמש בהם להשפעה על הפחתת רמות סטרס וחרדה, ובעזרת השאיפה שלהם נוכל להירגע, למשל שמן לבנדר, כולנו מכירים את שמן הלבנדר. התכונה העיקרית שלו היא שהוא בעצם מעורר את גלי המוח להיכנס לתדר אלפא, התדר שהמוח בו נמצא שנייה לפני שאנחנו נרדמים, אם אנחנו זוכרים את הרגע הזה, רגע קסום, ושם אנחנו יכולים בעצם להירגע, או למשל שמנים של הדרים, מנדרינה, תפוזים למיניהם, מר, מתוק, שקולית, מכילים חומרים שנקראים מונוטרפנים, והם משפיעים על קליפת המוח ועל בלוטת האצטרובל, ומסייעים להם לייצר את הסרוטונין, שהוא בעצם שליח עצבי, נוירוטרנסמיטר, המעלה את מצב הרוח. אז מה אנחנו עושים, טליה? אנחנו עושים, אז אפשר כמה דברים. דבר ראשון, אפשר לקחת את הבקבוק של השמן האתרי, לפתוח ולהריח. אם זה שמן לבנדר, אפשר לשים טיפה על היד, גם לילדים שמן לבנדר, זה השמן היחיד שאפשר לשים אותו בלי שמנסה כל הזמן, בלי שמנסה, שמים טיפה על היד, ומעריכים, עושים נשימות, וזה לאט לאט מרגיע, אפשר לשים אפילו כמה טיפות על הכרית. ואם אנחנו כבר מדברות על נשימות, אז האורחת שלנו היום, מירב יובל, מהמרכז לנשימה מעגלית, היא בעצם תסביר לנו על השיטה, מה זה נשימה מעגלית, שמענו כל מיני מילים כמו ריברסינג, ככה גם לאחרונה זה מאוד, בגלל כל מה שקרה לנו, זה מאוד צף ועלה, ואיך בעצם הנשימה הזו עוזרת לנו להפחית את הסטרס.
שלום מירב, איזה כיף שאת איתנו היום. כיף להיות איתכן. תודה שבאת. כיף להיות איתכן. באהבה, שמחה שהזמנתן. אז דבר ראשון, בואי תספרי לנו ולמאזינים שלנו, מה זאת נשימה מעגלית? אז הנשימה המעגלית בעצם יוסדה על ידי ליאונרד אור, לפני הרבה מאוד שנים. זה בעצם שיטת טיפול שבה נשמר הרצף בין השאיפה לנשיפה. עכשיו, הנשימה הרציפה והאינטנסיבית הזאת, העמוקה, מביאה אותנו בעצם למצב מדיטטיבי מאוד עמוק, לאיזשהו מצב תודעה אחר. הזכרת קודם קצת גלי אלפא, אבל באמת מביאה אותנו למצב תודעה אחר, שבעצם עוקף את השכל ואת מנגנוני ההגנה שלנו, ובעצם מאפשר לכל מיני חומרים, דברים שעצורים וחסומים בגוף הפיזי שלנו, בעצם לעלות אל המודע ולעבור תהליך של ריפוי. עכשיו, בבסיס השיטה בעצם, יש את ההנחה שכל טראומה שעברנו, התנסויות לא נעימות ושליליות, רגשות שהיינו צריכים לשמור ולהדחיק בפנים, וזה יכול להיות רגשות פחות נעימים, וזה יכול להיות גם לפעמים רגשות נעימים, שאיכשהו היינו צריכים להחזיק ולשמור בפנים, שלא עברו איזשהו תהליך של עיבוד וטיפול, בעצם מוחזקים בתוך הגוף הפיזי שלנו, ומה שהטכניקה הזאת של הנשימה בעצם עושה, זה כמו פותחת את החסימות האלה, ומאפשרת לאותם חומרים לבוא, לעלות למודע ולעבור תהליך של ריפוי, וככה גם אנשים משתחררים בעצם מדפוסי נשימה לא בריאים שהם סיגלו לעצמם לאורך השנים, כל מיני דפוסי חשיבה, אמונות מגבילות וכדומה. זה בבסיס של באמת העבודה התהליכית העמוקה של הנשימה המעגלית המודעת. לא, אז ככה, אז אני עכשיו חוויתי איזה טראומה מסוימת, אני חווה הרבה סטרס, אני חווה חרדה, אז אני מגיעה אלייך לקליניקה. מה בעצם, איך בעצם מתבצע הטיפול? מה קורה שם? עכשיו, אם אנחנו מדברות בעצם על טיפול, אז הטיפול בקליניקה אורך בערך כשעה וחצי. אם אני שמה בצד רגע את המפגש הראשון, שהוא תמיד יהיה מפגש של איזושהי היכרות, גם שלי איתך, עם הרקע שלך, עם מה את בעצם מביאה אל תוך המסע הזה, וגם היכרות שלך עם הכלי הזה של הנשימה. כל המפגשים שלאחר מכן הם מפגשים שהם בעצם משולבים של שיחה ועבודת נשימה. אנחנו תמיד נשב לפני זה, נדבר, נראה מה נשמע, נראה על איזה נושא את רוצה להעלות ולהביא באותו יום, ואז נכנסים לתהליך של הנשימה. התהליך של הנשימה עצמו, הנשימה עצמה לוקחת משהו באזור 45 דקות. וואו, רגע, 45 דקות אני רק נושמת? בלי לדבר, רק לנשום. רק לנשום. עכשיו, שוב, זה נשמע, אני רוצה להגיד לכם באמת, בשבוע שעבר הגיע מישהו חדש אליי, שחווה נשימה ואמר לי, אני אחרי 10 דקות נשמתי, לא יודעת, בתאילנד איפשהו, אחרי 10 דקות הפסקתי, והוא הגיע והוא נשם, ובסוף אמרתי לו, נשמת 40 דקות, והוא היה בשוק. מאוד קשה. את מנחה אותם ב-40 דקות האלה, או שהם לבד? כאילו, את אומרת להם עכשיו, כאילו, ב-40 דקות את מדברת, או שאין? בדרך כלל, במפגש הראשון, מה שאנחנו נעשה זה איזושהי התבוננות משותפת בנשימה, שבה דרך ההתבוננות הזאת, אנחנו נוכל באמת לראות ולהבין איפה המקומות היותר חסומים ומוחזקים. זאת אומרת, אמרת מפגש ראשון, אז מזה הבנתי שזה תהליכי. זה תהליכי. כן, זה תהליכי, ותכף אנחנו נדבר על הסטרס, שזה משהו אחר, זה תהליכי. ובעצם אני מלמדת את האדם שמגיע את הטכניקה של הנשימה. ככה שבמפגשים הבאים, הוא כבר יודע איך
לנשום, שכמובן אני, גם תוך כדי, אני אכוון ואני אדריך. עכשיו, יש לפעמים מפגשים שהאדם, דיברנו על זה שאתה עובר לאיזשהו מצב תודעה אחר, והאדם נכנס כמו לסוג של איזשהו טריפ או מסע, ואז אנחנו נדבר בסוף על מה שהוא חווה בעבר, ונעשה לזה עיבוד, ונראה איך אנחנו לוקחים את זה אל תוך החיים עצמם. לפעמים העבודה תהיה תוך כדי הנשימה. מעניין אותי לראות, לדעת אם זה גם פרטני, או שזה יכול להיעשות גם קבוצתי? גם וגם. גם וגם, באופן פרטני אני בדרך כלל משתמשת בטכניקה של הנשימה המעגלית המודעת, שמכונה, או ידועה לפעמים כריברסינג. בקבוצתי אני בדרך כלל אשתמש בנשימה הולוטרופית, שזה כבר לתוכנית. נשימה מה, סליחה? הולוטרופית. זה כבר תוכנית אחרת, אבל זה גם, שוב... איזה עולם שלם יש שם. זה עולם מלא ושלם, וזה כל כך, מה שכל כך מדהים בנשימה, אני חושבת, שאנחנו כולנו נושמים, באמת, אבל אנחנו לא כולנו מודעים לנשימה, ולא מודעים לקשר הכל כך ישיר והדוק, שיש בעצם לנשימה, גם למצבים התודעתיים שלנו, וגם למצבים הרגשיים שלנו. לגמרי. זה מדהים. כן, אני אוהבת את הנשימה ככלי ריפוי. מאוד. בעולם שלנו, וגם כמורה ליוגה, זה עוד אחד נכון. כן, נכון. כובעים שלי, אז אני משתמשת בה, אנחנו מלמדים פרניאמות. נכון. וכן, וכמורים ליוגה, אז לימדו אותנו שבעצם הנשימה היא הפרנה, היא כוח החיים, ואיתה אנחנו... היא לגמרי כוח החיים. זאת אומרת, הנשימה זה הדבר הראשון שאנחנו עושים כשאנחנו מגיעים לעולם. בלי נשימה אין חיים. בדיוק. וזה הדבר האחרון שאנחנו עושים, שאנחנו... כך נכון. הרי הרבה, כשאנחנו לא נושמים היטב, אז החמצן לא מגיע לכל הקצוות. בדיוק. השאלה שלי, אבל מירב, אם יש אנשים שאת לא מטפלת, או לא מוכנה לטפל בהם באמצעות נשימה. תראה, אני אבדוק קודם כל אנשים עם רקע של מחלות לב, אפילפסיה. אוקיי. כן, יש דברים, אני לפני זה... גם מחלות נשימה, כמו COPD וכל מיני בעיות של נשימה. אז את זה אפשר, עוד פעם, יש משתעלים הבדל... הרבה. בדיוק. אז יש הבדל מאוד גדול בין להיכנס לתוך תהליך מעמיק של נשימה, לבין לעבוד עם הנשימה באמת, גם בהיבט הבריאותי, כי היופי של הנשימה, זה אני חושבת שאת ההיבטים הפיזיולוגיים הבריאותיים, כמו שאת דיברת עליהם, אנחנו כולנו מכירים בעצם את החמצן שנכנס לגוף ומזין את כל התאים, והוא משמש כמנוע ודלק, את ה-CO2 so-called פסולת שאנחנו מוצאים עם הנשיפה, והחלק הרגשי זה החלק המאוד מאוד מאוד מעניין ומרתק בנשימה, ובעצם, איך זה, אני זוכרת שלפני כמה שנים הייתה פרסומת נפלאה, זו הייתה של אלפה רומאו, שאמרה, זה שאתה נושם לא אומר שאתה חי. וזה כל כך מדויק וכל כך מתמצת בעצם את הקשר בין נשימה למצבים רגשיים. כי כמו שאמרת, אנחנו כולנו נושמים, אבל אנחנו יכולים לנשום נשימה שהיא מאוד שטחית ורדודה, ואז בעצם היא מדומה יותר לחיים הישרדותיים, ואנחנו יכולים לנשום נשימה שהיא יותר עמוקה ומלאה, שבה אנחנו בעצם מממשים את כל הפוטנציאל שיש לנו. ובעקבות, מעניין אותי, אם בעקבות ה7 לאוקטובר, מה השתנה אצלך בקליניקה? טליה אמרה שאת עסקת הרבה עם ניצולים, והתנדבת רבות, ותרמת מזמנך, וזה מעניין אותי לשמוע. כן, אז זה רגע שטיפה ככה תמיד נוגע ומרגש אותי. כן, האמת היא שמ7 באוקטובר אני מיד התגייסתי, ועבדתי וליוויתי בעיקר חבר'ה שהם ניצולים מהנובה. גם בגלל הרקע שלי של לימודים של פסיכותרפיה משולבת פסיכדליה. ליוויתי אותם, התנדבתי בחוות רונית. כמעט חודשיים שלמים, זה התחיל בבית יצחק, חוות רונית, ואחר כך לרשפון. והיום אני כבר יותר עובדת באופן פרטני, ומדי פעם באמת
מתנדבת באירועים שיש, אבל מלווה אותם, אבל חשוב לי פה להגיד, ואולי זה באמת הרגע שנדבר שנייה על הנשימה בהקשר של הסטרס, שכרגע במצב הנוכחי, מאז אירועי 7 באוקטובר, אני פועלת בזהירות מאוד רבה להיכנס עם אנשים לתוך סשנים מאוד מאוד מעמיקים של נשימה. אני חושבת שצריך לתת לזה המון תשומת לב. זה טיפול שהוא מדהים, זה טיפול שהוא ככה חודר את כל ההגנות שלנו, ובאמת יכול לעלות ולהציף הרבה טראומות וחוויות שיש להם הזדמנות מאוד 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 טובה לריפוי. אבל אנחנו נמצאים היום בתקופה שאנחנו עדיין בתוך הדברים. זאת אומרת, הדברים לא הסתיימו, המלחמה לא הסתיימה. אנחנו עדיין באמת מצויים במצב של הרבה מתח ודריכות, ואנחנו לא בהכרח רוצים לפתוח, את הטראומות. לזה יהיה זמן. אנחנו בעיקר מתעסקים כרגע באמת בלחזק את המשאבים ואת הכוחות ואת החוסן הנפשי, גם של אנשים שהם נפגעי טראומה, אבל גם של כולנו בעצם בעורף, כי זה דבר מאוד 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 חשוב. אנחנו עדיין בהילחם וברח. בדיוק. עכשיו, זה לא בהכרח בהילחם וברח, אני חושבת שאנחנו עדיין במצב של עוררות ודריכות, אנחנו עדיין צריכים, הרי דיברתם על זה קודם, זאת אומרת, יש לנו את מערכת העצבים שיש לה את החלק של המערכת העצבים, של החלק של הדריכות, של העוררות, שזאת שבעצם מכינה אותנו למצב של הישרדות, שילחם וברח הוא חלק ממנו. אוקיי? אבל היא חשובה, אנחנו רוצים להחזיק בה. החלק השני, אוקיי? המערכת השנייה בתוך מערכת העצבים, היא בעצם אחראית על להחזיר את הגוף למצב של איזון ורוגע. Okay, עכשיו, כמו שאמרתם, אנחנו צריכים להיות דרוכים. אנחנו עדיין במצב של דריכות. זה חשוב לנו, מאיה דיברת על זה קודם, ואנחנו לא רוצים לשחרר את זה. מה שאנחנו רוצים לעשות בעצם, זה לייצר את התנועה הזאת בין להיות במצב של דריכות כשצריך, לבין האפשרות הזאת גם להיות במצב של להחזיר את הגוף חזרה לרוגע ולאיזון ולהרפיה. זאת אומרת, אנחנו רוצים את שניהם, כי המצב הזה שבו אנחנו נמצאים במצב של דריכות מתמשך, זה מה שמייצר את הסטרס, והסטרס מייצר את כל הדברים שאתם דיברתם עליהם קודם. אז יש משהו שאפשר לעשות לבד, בבית, ולא עם הדרכה? בוודאי, בוודאי, ולשם כך גם התכנסנו כאן. אז בעצם הדבר היפה בנשימה זה שהיא אוטומטית, ואנחנו יכולים לא לשים לב אליה והיא פשוט תהיה שם, אבל היא גם נשלטת. זאת אומרת, יש לנו בעצם את היכולת לשלוט בה ולהשתמש בה, ופה יש לנו מתנה בעצם שאנחנו יכולים לתת לעצמנו, כדי להחזיר את הגוף למצב של איזון ורוגע והרפיה. אז הנשימה הכי נפוצה, אני בטוחה שהרבה מכם מכירים אותה, היא נשימה של 4-7-8. זאת אומרת? יפה. 4-7-8 אומר שבעצם אני לוקחת שאיפה על ספירה של 4, אני מחזיקה את האוויר על ספירה של 7, ואני מאפשרת לאוויר להשתחרר ולצאת החוצה על ספירה של 8. עכשיו, תכף אנחנו נתרגל את זה. כמה דברים חשובים, כמה דגשים ככה חשובים. אחד מאוד חשוב שניקח את האוויר דרך האף. אוקיי? לקיחת האוויר דרך האף בעצם מפעילה את המערכת המרגיעה בגוף. אז חשוב שלשאיפה, לקיחת האוויר תהיה דרך האף, אנחנו נחזיק את האוויר בפנים, ובנשיפה כמה שיותר נאפשר לעצמנו רגע להרפות, ולתת לנשיפה ככה לצאת לאט, בלי שנדחוף אותה החוצה. מהפה? מהפה. אוקיי? זה טוב ששאלת, כן, מהפה. החשיבות היא באמת הכנסת האוויר דרך האף. עכשיו, עוד דבר שחשוב לי להגיד, זה שאם זה too much, כי באמת אנחנו רואים את עצמנו בימים האלה הרבה ככה, מחזיקים את הנשימה, עוצרים את הנשימה. איך אני אצליח 7 להחזיק בספירה של 7? יפה, יפה. אז אנחנו יכולים למצוא את עצמנו שזה קשה לנו, אז
לקחת רגע צעד אחורה, בואו נתחיל מ-336. הדגש והדבר החשוב הוא שהנשיפה, אורך הנשיפה, יהיה ארוך מאורך השאיפה. אוקיי? אז לבחון את עצמנו ולראות, אם זה יותר מדי לנו, אז אנחנו... למה יש חשיבות שהשאיפה תהיה... שמה, אנחנו בעצם, תראו, במקום הזה בעצם, אנחנו יכולים להיכנס לזה, אבל אנחנו מפעילים את העצב הווגוס, כן. בסדר? ושם זה החשיבות של זה. ואפשר... עם ילדים, את מה שאנחנו נראה עכשיו, כי אפשר עם ילדים, או גם לעצמנו לפעמים, בזמן הנשיפה להשתמש בקשית. כי אם אנחנו שמים קשית בפה, ויש לי פה, לא במקרה גם קשית, שמכן רוצה לנסות, אז באופן טבעי הנשיפה מתארכת. כי אנחנו לא יכולים לעשות טוב, אז זה החזק. כן, אני זוכרת שתמיד, כשהיינו קטנים, אז תמיד, כאילו, אני זוכרת שהיה מין קטע כזה, שמישהו היה מתעצבן, אבא שלי היה אומר, יש לו הרבה אוויר. זה עושה הרבה... כן. הוא מנסה להרגיע את עצמו. נכון, תחשבו רגע, תחשבו... היה לי זיכרון כזה. זה נכון, תחשבו אפילו על ההנחות. על הנחות, אנחנו תמיד צוחקים על הנחות, אבל כמה טוב זה, באמת, אפילו במצב הזה של הסטרס, כמה טוב זה פשוט לקחת אוויר, עוד לפני 478, לקחת אוויר של... את יודעת מה עכשיו עשית לי? אחרי 7/10, כל הזמן הייתי נאנחת, ואמרתי, מה זה? אוי, כל הזמן, עכשיו את אומרת שזה משהו אינטואטיבי לחלוטין של הגוף. נראה לי זה הפולניה שבה. אבל לא, אבל זה, את יודעת, זה בדיוק העניין. זה הקטע שאני לא הייתי פולניה. אנחנו מייחסים את זה. כולנו פולנים. לא, אבל כאילו זה לא... מייחסים את זה לפולניות, לא, אבל פתאום אמרתי לי, כמה אני נאנחת, וגם אמרתי את זה. בעיקר פולניות, כן. כן, ולכאלה שהן מתלוננות, וקשה להן וזה, אבל לא, זה הדרך של הגוף לשחרר את ההחזקה. לשחרר את המתח. כל אחד ומה שהוא למד מבית ההורים שלו. יש כאלה שיגידו, אמא. וזה... כן, או שבואו נראה את הצדדים החיוביים של הפולניות. בואו לא רק נשים עליהם את ה... ויש להם. כבודן במקומה מונח. לגמרי. בואי מירב תלמדי אותנו ככה. כמה פעמים צריך לעשות את המחזור הזה של 478? עכשיו שוב, אנחנו נעשה את זה בעצם עד לפחות 4 פעמים, אבל אנחנו נעשה את זה עד שנרגיש שהמערכת נרגעת, וממש ממש ממש אפשר להרגיש את זה. אז לפעמים 4 נשימות יספיקו לנו, ולפעמים נצטרך קצת יותר, והיתרון של הנשימות האלה זה שאפשר לעשות אותם בכל מקום. אפשר לעשות אותם באוטו. אנחנו יכולות לעשות את זה עכשיו בזמן שאנחנו מדברות. כל אחת מכן יכולה לעשות את זה, ואנחנו לא נרגיש ממש שאנחנו עושות את זה. אוקיי? זה היתרון, ולעשות את זה באמת עד שמרגישים שיש איזה רגע כזה. נכון? אני סיפרתי לך קודם מאחורי הזה. כן. אני הייתי עושה את זה כדי להירדם, ופשוט לא יודעת כמה עשיתי, אבל פתאום הייתי נרדמת. כן. זה לגמרי. זה מדהים. אז בואו נעשה... מעגל אחד. בואו נעשה מעגל אחד. אז שוב, אני רק אגיד את שני עקרונות חשובים. אחד זה לקחת את האוויר דרך האף, 2 זה להביא את האוויר לאזור הצלעות והבטן. זאת אומרת, לא לפה, לשרעפת ולבטן, אוקיי? ואז בעצם אנחנו לוקחים את האוויר דרך האף על ספירה של 4, שזה 4, מחזיקות 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ומרפות 4, 5, 6, 7, 8. אני אעשה עוד פעם עם הידיים וואו. מדהים. תרגישו איך משהו פתאום. מדהים. משהו פתאום יישב במקום. בדיוק. מדהים. ותעשו את זה, כמו שמאיה אמרה, לפני השנה, זה פשוט, למי שקשה לו להירדם, זה...
לפני השינה, לפני מרגיע פגישה ישר. חשובה, לכו רגע לשירותים או למקום אינטימי ותעשו כן. את זה. זה מביא את וואו. הדברים, מושיב אותם במקום, כמו משחק טטריס כזה. ברגעים שאנחנו מרגישים פתאום שהמתח רגע עולה, של הלחץ, של החוסר, ואנחנו חווים מזה באמת הרבה לצערי בתקופה האחרונה. וזה זמין, וזה שלנו, וזה טבעי, ובאמת אפשר... חינם. נכון, זה חינם, זה מאוד חשוב, ויש בשפע. יש בשפע. באמת, הנשימות שלנו הן באמת כאלה כל הזמן. ואפילו, כמו איזה- כן. ואפילו לסגל לעצמנו, אפילו רגע, במהלך היום כמה פעמים לעצור רגע ולבדוק, ורגע להעביר את המודעות שלנו לנשימה, ולקחת אפילו נשימה אחת מעט יותר עמוקה, כבר יעשה לנו את ההבדל. ומה שאני רוצה להוסיף, וזה כמובן אני אעביר לכן, אני לא רוצה לתפוס כן. הרבה מהזמן, אני אעביר לכן... הזמן כבר נגמר. בדיוק, בכלל של ותשימו התוכנית. באתר, זה שתי אפליקציות אוקיי. שאפשר להוריד לטלפון, אחת של אנדרואיד ואחת של אייפון, שיכולות לתמוך בנו בזה, שממש אפשר לכוון שם את הזמני שאיפה, החזקה, נשיפה, מדהים. ואז יש לך את זה מבחוץ, ואני כמובן אעביר לכן את זה, תשלחי שכל לנו, אחד כן. יוכל להשתמש אנחנו בזה, זה נשתף מאוד מסייע. בקבוצת בפייסבוק בפייסבוק, שלנו, בריאות כן. עליכם. תחפשו אתם, קבוצה בטח. שנקראת בריאות עליכם. כן, בריאות עליכם, בפייסבוק, ואנחנו נעלה את זה. וואו, תודה, מירב, זה היה מרתק, חשוב. שם הנשימה. תודה. כן, ואיך אפשר, בואי ספרי איך אפשר ככה להגיע אלייך, לטיפולים. אז אפשר להגיע אליי לטיפולים, אנחנו גם נפרסם כמובן באתר גם את הטלפון, גם את הדף פייסבוק, באמת מוזמנים גם להגיע לטיפולים בקליניקה, גם לפנות בכל שאלה באמת לגבי היום-יום, זה טיפולים שבאמת הם מתאימים החל מאנשים שרוצים לצמוח ולהתפתח דרך עבודת הנשימה. זאת אומרת, לאו דווקא מי שחווה סטרס, ממש לא. חווה סטרס. ממש לא. מאות תהליכים של התפתחות ומודעות. לגמרי, וגם באמת אנשים שמתמודדים, דיברת על שורש הבעיה, על עומק הבעיה ושורש הבעיה, גם אנשים שמתמודדים עם חרדות, עם דיכאון, עם סטרס מתמשך, טראומות וכולי, והקו פתוח, ובאמת מוזמנים ליצור קשר בכל הדרכים שאנחנו נפרסם אצלכן בבריאות עליכם. בהחלט דרך נהדרת. כן? עכשיו, מאיה, מה אנחנו... תודה. באהבה עכשיו, מה רבה. אנחנו עושות? נגמר לנו הזמן. 7-8. רצינו לדבר על כל כך... כן, על צמחי מרפא, את יודעת מה? על תוספי תזונה רצינו לדבר, על אורח חיים, ונגמר לנו הזמן. אז זה אומר שאנחנו נעשה עוד תוכנית זה אומר בנושא. שהיה כל כך מעניין והיה כיף כן. לנו. אז אנחנו נעשה עוד תוכנית על סטרס, כי באמת אפשר, יש עולם שלם של צמחי מרפא ופטריות מרפא, שמאוד עוזרות לכל הנושא הזה של חיזוק מערכת העצבים והפחתת סטרס, ויש תוספי תזונה, כל מיני, קומפלקס ויטמין B למשל, שהוא מאוד מאוד חשוב למערכת העצבים, וכמובן אורח חיים בריא, זה כמו שמאי אמרה בהתחלה על שינה, שמאוד מאוד חשוב לישון ופעילות גופנית, אז יש לנו עוד הרבה מה לדבר. שינה היא, כן. ואנחנו, תוכנית על שינה כבר אמרנו שנעשה. אז אנחנו צריכות לסיים. את רוצה לספר לה... תמשיכו לעקוב אחרינו. רגע, אבל כן, ספרי למאזינים שלנו מה הולך להיות בתוכנית הבאה, כי אסור להם לפספס אותה. אז תוכנית הבאה, כן. היות וחשבנו עכשיו על סטרס פרק ב', את רוצה לעשות את זה בתוכנית הבאה? נראה. נראה כבר, אנחנו... כן. או או שזה יהיה סטרס פרק ב', או שזה יהיה גישות טבעיות ליופי. כן. ואנחנו ממש טובות בזה, שתינו, אנחנו נביא גם אורחים מעניינים, או אורח אחד לפחות, שבעצם נגלה לכם כמה שיטות יש לשמור, לשמר, לטפח, להגביר, להעצים את היופי. את יצור הקולוגן, שלנו, האלסטין, כן, בצורה בהחלט טבעית. לשמור על האור, כן.
לשמור אותו חיוני ויפה, לא חייבים תמיד לרוץ לפתרון של ניתוח וזריקות. זה גם כואב, יש תקופת החלמה לא קלה, אז לא כולן רוצות גם להיות מורדמות לכמה שעות. זה לא כיף. אז אנחנו נגלה לכם איך להיות יפות ויפים בגישות טבעיות. אז יש למה לצפות, ושוב חשוב לנו להדגיש שכל מה שאתם שומעים בתוכנית, זה לא בא להחליף ייעוץ רפואי. אז אם אתם חווים סטרס, חרדות בצורה ממש גם קיצונית יותר, כדאי ללכת לאיש מקצוע, זה יכול להציל חיים, לא להקל בזה ראש. אז תודה. תודה לך, מאיה, ותודה למירב. תודה לכן. ונתראה בתוכנית הבאה. בריאות עליכם. יאללה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, בריאות עליכם. מדברות על בריאות הוליסטית, יופי, סופר אייג'ינג ועוד. בהגשת טליה עמית ומאיה סיפרסקי. ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, לצפייה באתר, בפייסבוק וביישומון.